לפני שעה קלה איראן שיגרה משטחה עשרות טילי קרקע-קרקע לעבר שטח מדינת ישראל. הרוב המכריע של הטילים יורטו מחוץ לגבולות מדינת ישראל על ידי מערכות ההגנה האווירית שלנו. מספר טילים בודדים נפלו בשטחנו. בשלב זה אנחנו מכירים ילדה אחת שנפגעה ופגיעה בבסיס צהל בדרום עם נזק קל לתשתית בלבד. אני חוזר, פגיעה בבסיס צהל בדרום עם נזק קל לתשתית בלבד. בנוסף, מטוסי חיל האוויר ירטו יותר מעשרה טילי שיוט מחוץ לגבולות המדינה. כמו כן, יורטו עשרות כלי טייס בלתי מאוישים מחוץ לגבולות מדינת ישראל, כאשר סך הכל, בסך הכל, כל האיומים שוגרו מעל ל-200. האירוע טרם הסתיים, ואנחנו ממשיכים ליירט איומים בדרכם לישראל, בהם כלי טייס בלתי מאוישים, ויתכן עוד כטילי שיוט. אנחנו עדיין בפריסה מלאה עם עשרות מטוסים באוויר בהגנה. האומנם, מרבית האיומים יורטו, אך אני חוזר ואומר, לא לוקחים סיכונים ונוהגים בהתאם להנחיות פיקוד העורף, הן הנחיות מצילות חיים. כפי שאמרתי, האירוע עדיין מתנהל, ומערך ההתראה של פיקוד העורף ייתן התראה מספקת באזור בו נשקפת סכנה. צהל פרוס חזק מאוד בכל הגזרות, וערוך להמשך על פי תוכנית סדורה. נערכנו לתרחישים האלו מבעוד מועד, ואנחנו פועלים בהתאם לתוכניות המבצעיות. המשיכו להקפיד על ההנחיות ולגלות אחריות וקור רוח, כפי שאתם עושים לאורך כל השעות האחרונות. צהל עושה ויעשה כל מה שנדרש על מנת להגן על ביטחון אזרחי מדינת ישראל. אני אמשיך לעדכן אתכם מפה בכל התפתחות מבצעית. שאלות. שאלות חדשות 13, נשמעו אזעקות רבות בדימונה, האם המודיעין הישראלי יודע לומר שמדובר בשיגורים לעבר יעד אסטרטגי באזור? האזעקות שנשמעו הן כתוצאה משברי עירות. אני חוזר, נפלו רק מספר בודד של טילים בשטח מדינת ישראל עם פגיעה בבסיס צבאי בדרום עם נזק קל לתשתית בלבד. שאלת כאן 11, איראן אומרת שמבחינתה זו תגובה ואפשר לסגור את האירוע, ישראל מודיעה נגיב. האם ישראל עומדת להילחם ולתקוף באיראן בימים הקרובים? צהל עושה ויעשה כל מה שנדרש על מנת להגן על ביטחון מדינת ישראל, האירוע טרם הסתיים. שאלת חדשות 12, האם ידוע על עוד שיגורים בדרך והאם ישראל תגיב על המתח הזה? כמו שאמרתי, האירוע טרם הסתיים. יש עוד איומים בדרך. בזמן שאנחנו מדברים, מטוסי חיל האוויר מיירטים טילי שיוט מחוץ לגבולות מדינת ישראל. הם כבר ירטו, ואנחנו בהגנה חזקה, אבל האירוע טרם מסתיים, ויש לנו עוד איומים לפעול כנגדם. שאלת חדשות 14, האם ישראל מתכוונת לתקוף את אתרי הגרעין של איראן במסגרת התגובה? אמרתי, צהל עושה ויעשה כל מה שנדרש על מנת להגן על ביטחון אזרחי מדינת ישראל. שאלת מערכת ג'רוזלם פוסט, האם צהל החליט לא לתקוף את איראן עד כה בשל הסכם ארצות הברית או אנגליה, כמו ב-1991 מול עיראק? האירוע עדיין לא הסתיים. אנחנו עדיין בתוך אירוע. וצהל עושה ויעשה כל מה שנדרש על מנת להגן על ביטחון אזרחי מדינת ישראל. שאילתת מערכת קול ברמה, אם אכן האיראנים מתייחסים למה שהיה כסוף פסוק ותגובה, האם גם מבחינת ישראל האירוע מאחורינו? עניתי על זה קודם, אנחנו בתוך האירוע, האירוע טרם הסתיים, וצהל יעשה כל מה שנדרש על מנת להגן על ביטחון אזרחי מדינת ישראל. אני רוצה בבקשה עכשיו לומר מספר מילים באנגלית. I will now say a few words in English.